עוד מעט שבת, כולנו מתרגשים. שבת מחוץ לבית, שבת מחוץ לגבולות הארץ. בוקר טוב לכל דיירי וילרן. כאן דודו אלון, הדייר שכולכם אוהבים. אז לשיר הבא אני רוצה להקדיש קודם כל לחברה שלי ולאשתו של אלון דלוקו, שמחכה לו בארץ. יש לי אותה וזה הכל בשבילי, את מקבלת אותי כמו שאני, את כל השמחה בליבי, את אשתי. רציתי רק שתדעי, רציתי רק שתדעי, לא אלך בלעדייך אף פעם. בוקר טוב, עוד מעט שבת שלום, אוהבים אתכם, בוקר מרגש היה לנו כאן. תודה רבה לכם, הפלקה, קיסריה ונוקיה. אם ישמר השבת, אל ישמרני, בינו וביני. מגיע שבת, וזה אהבה עושה לנו אוכל. אוכל. זה אהבה תכין לנו אוכל. אוכל. זה אהבה תכין לנו אוכל. אוכל. אכבר של דג חריף.